שמי משה שנוולד, ב-28 באפריל גירשו אותנו לאושוויץ. הגעתי לארץ סוף קיץ 53, אני כבר הייתי ב-28, ואז חיילו אותי. בסיום הטירונות העבירו אותי חטיבת גולני להיות משת"פ של גדוד 13, גדוד גדעון. ואני נדדתי עם הגדוד, ובתד"ל שלי היה ארון הקודש הנייד של הגדוד וספר תורה. נשלחתי לקורס סמלי דת, ומשום מה החליטו שאני חניך מצטיין, והרב גורן העניק לי את התנ"ך עם הקדשה שלו וחתימת ידו. קריקטורות ראשונות ציירתי עוד כשהייתי בגדוד 13 והיינו במסע מבאר שבע עד דן. בזמן מלחמת יום הכיפורים הרגשתי דחף ולחץ לנסות כמה ציורים להנציח את המצב הלוחץ, המכאיב שבו היינו, גם בתור ניצול שואה, גם בתור אדם שהצליח להיחלץ מהגולה ולהגיע אל הארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. אחרי יותר מ-1900 שנות גלות, וכשהיינו רחוקים מארצנו, ואנחנו רואים בעינינו כיצד כל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח, גם בתורה, גם בידי הנביאים, כיצד הכל אלה מתגשמות. דבר כזה לא עולה על הדעת. דבר כזה בחלומות הכי ורודים, היהודים בגורלו חלמו על זה. הכבוד הגדול שהגויים מייחסים לנו, וצבא הגנה לישראל, שהוא האחד מתוצאות הקומה הנפלאה הזאת של עם ישראל. הצבא האדיר הזה, הצבא החשוב ביותר במזרח התיכון, האם יש עוד בעולם צבא כזה? הצבא הזה מגין על ארץ הקודש, מגין על עם הקודש. הצבא הזה הוא מקדש שם שמיים בעצם היותו צבא של ישראל, ששרית עם אלוקים ואנשים בתוכן. אני רואה את כל העבודת הקודש שהרבנות הצבאית, ואני אודה לשם שהיה חלקי בהם.